היום נעשה משהו בלתי נשכח שישאיר זיכרון של שמחה מבורך. היום אשלח יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעינייך, אעשה את היום למאושר בחייך. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואדליק לך מבט. היום אבא שלך משהו טעים, אעשה את הכל שיהיה לך נעים. נכון, לא תמיד אני מראה אהבה, אבל היום אני מבקש את הקרבה. היום כך הרבה זמן לא דיברנו שנינו על כל מה שעובר מעלינו. היום נצא לסיבוב בשכונה, נשב קצת ביחד על ספסל בגינה. משהו בלתי נשכח שישאיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. רגע. את רוצה לצאת? יש לך אישור בכתב? תתנגד, עכשיו תתנגד. בבקשה, תתחיל למזכירות. לא, מהר, יאללה. תגיד לגד. למה את עושה לעשות? כן, בכל זאת. זה סבבה ואני אגיד להם. התחלת כאילו? ימין. מה? תראו את הפנים שלנו. עכשיו. רגע. עכשיו. מה זה? רגע. נכנסה לי על המצלמה. אי אפשר כל כך טוב. עכשיו.
לא, לא, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו. רגע, רגע, רגע.